כוח. תגיד לי מה, אני עובד אצלך. תעשה. וואו. לא, אני פה ים. מטומטם. איזה טיפש. זה לא משנה אחי, מצלמה. יש לי ילדה. יאללה חלאס, די. די. אז עוד אחד. מה? לא כזה, תעשה פה. אתה תגיד לי מתי לעשות כשיבוא? תעשה. אני אעשה. אבל לא עכשיו, כי אין לי. חייב. אומר לך אין לי. יש לך. יאללה, מה מספיק? יבוא אימה. בואי מה.